רבותיי, כשאני בא למישהו, למשל לבן שלי, והילד לפעמים, ברוך השם, בדור שלנו יש ילדים חכמים, והרבה הורים מתחבטים בזה. הילד שואל את האבא איזה שאלה, והאבא פתאום בולע את הלשון. הוא לא יודע מה להגיד לו. אבא, נכון שחזיר זה טעים? מי אמר לך את השטויות האלה? זה לא אבא, זה אהבל. זה לא אבא. אבא אומר לילד, בני, חזיר, זה אחד הדברים הכי טעימים בעולם. אבא, אתה קונה לי איזה לפה עם חזיר? אבל אתה מסביר לה, ממשיך להסביר לו. יאי בני, תקשיב טוב. חזיר זה מאוד טעים, אבל תדע לך שאנחנו היהודים, עם ישראל בניו של מלך, לא אוכלים מה שטעים. אוכלים מה שמועיל וטוב. תדע לך, החזיר הוא טעים, אבל הוא מזיק לנו לנשמה. הוא אוטם את המוח ועושה אותך משוגע. תשלח לי בני, אני רוצה לשאול אותך שאלה. אם הייתי מביא לך עכשיו ממתק טעים מאוד, אבל אתה יודע שאחרי שאתה אוכל אותו, אתה נהיה משוגע. אתה לא תבין את השיעורים טוב, אתה לא תבין את הגמרא, אתה לא תוכל להתפלל, המוח שלך יהיה אטום. אתה מוכן לאכול את זה? מה פתאום, אבא? אוקיי, אז תבין, זה החזיר. אני אשאל אותך שאלה בני, אם אני אתן לך מאכל מאוד טעים, אתה יודע שבפנים רעל, לא הורג אותך, רק יעשה לך נזק, פתאום אתה לא תוכל לקפל את האצבעות חלילה, לא תוכל להזיז את הצוואר, לא תוכל פתאום להזיז את הרגל, אתה מוכן לאכול את זה? לא. יפה. אל תסביר לילד הסבר שנועל אותו. או לפעמים, הילד בא ואומר לך, אבא, קשה לי, יש הורים, או חברים, לא משנה, או רבנים, שמנסים כביכול, לא, אני מדבר רבנים כאילו לא רק, לא רב בתואר רב, אלא אפילו אתה עכשיו הרב של מישהו שמתחיל לעשות בתשובה בשבילו, אתה הרב. אז אתה מנסה לשלול אותו. נו, שטויות, מה? הוא אומר לך, תשמע, קשה לי בלי הסרטים, אני רגיל לסרטים. אני רגיל למוזיקה, לפופ. תאכל פופקורן. אני רגיל לפופ, רוק כבד. אח שלי רוק כבד, יש בג'ורה, מלא רוק כבד. אתה יודע איזה רוק, כל סמארט. מה אתה? הוא רוצה רוק כבד, רוק קל, הוא רוצה, אני יודע. מה אתה רוצה? והוא רוצה סרטים, והוא רוצה קראטה, והוא רוצה. מה הדרך הכי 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 פשוטה בעולם שכולם רגילים? אתה נורמלי יותר, אתה מפגר, מה אתה מדבר כאלה שטויות? זו טעות. אתה מה עשית? נעלת לו את הפה. שימו לב ומתקרבים הנעלו לחג הפסח. מה כתוב בפסח? אח והבנים דיברה התורה. חכם, חשה, טעם, ולא יודע לישון. כולם שואלים שאלות. יש רק אחד שאני מכה את שיניו, שזה הרשע. הוא שואל שאלה כזאת שהוא בא על התורה כאילו, העבודה הזאת לכם. אתה הוצאת את עצמך מהכלל? אתה כבר אומר לכם? אז לכם ולא לא, אתה אומר לו, תשמע, אם היית שם לא היית ניגל. זה הכהה את שיניו. אבל גם זה אני מדבר איתו, אני מכה את שיניו, זאת אומרת, אני נותן לו להבין שיתבייש, והוא לא ירצה לדבר כך עוד פעם. גם שמה. תמיד יש הידברות, אפילו עם הרשע. שימו לב, מדברים עם כולם. עם הרשע ועם החכם, עם כולם מדברים. החוכמה שבעניין זה לא לקטול את השני ולהראות לו שמה שהוא אומר זה שטויות. נו באמת, עזר, שטויות, מה אתה, מה יש מכל השטויות האלה? באמת, זה שטויות. הוא הבין דבר אחד, אבא שלי לא מבין אותי. הוא הבין דבר אחד, המורה שלי לא מבין אותי. הוא הבין דבר אחד, חבר שלי לא מבין אותי. הוא הבין דבר אחד, הדוסים לא מבינים אותנו החילונים. אתה לא מבין אותי. אז אני אגלה לך סוד. אתה צריך להגיד לו, תשמע, אני רוצה להגיד לך את האמת. תשמע, סרטים זה אחד הדברים החזקים. אפשר! רק אם אתה רוצה באמת, ואתה מתפלל אליו באמת, וקרוב אדוני לכל קוראיו וכל אשר יקראו באמת, והקדוש ברוך הוא נותן סייעתא דשמיא, בא לתאר מסייעין בידו, נותנים לך יד ולוקחים אותך פשוט. מי שאומר אני לא יכול, פשוט משקר. אתה יכול. אז אני רוצה להגיד לכם, רבותיי, אתה צריך להגיד לו, תשמע, סרט זה דבר מאוד יפה, מאוד מושך, מאוד חזק, אין אפס. אבל תדע לך שהתכלית שלו זה מזיק.